ועכשיו אנחנו מבקשים לשוחח עם מי שהיה שר בממשלת רבין וחווה עם חבריו לממשלה ההיא את המעבר לאופוזיציה. אנחנו מדברים על מאי 77. כיצד הוא רואה היום את המהפך החוזר ואולי יש לו רעיונות? על סמך הניסיון, עצות למפלגת השלטון העוברת עכשיו לאופוזיציה. בוקר טוב לך, שר המשפטים לשעבר, מר חיים צדוק. בוקר טוב. ופנינו בתל אביב. מר צדוק, אני סובבתי קצת בשווקים, בחוצות, בחודש האחרון, ודיברתי עם עשרות אנשי ליכוד שאמרו לי, אנחנו לא סובלים את הליכוד, אבל אנחנו לא יכולים לתת את קולנו לעבודה, אנחנו לא שוכחים מה שהעבודה עשתה לנו. מה אתה יכול לייעץ לחבריך למפלגה, לאנשי מפלגת העבודה שעומדים להקים עכשיו את הממשלה, כדי לא לחזור על טעויות העבר? הממשלה שתקום בראשות מפלגת העבודה צריך שיהיה לה סדר יום ברור ומוגדר, ולא סדר יום לדור, אלא סדר יום לקדנציה הבאה לארבע שנים. סדר היום הזה, יש דברים שהוא כולל, ויש דברים שהם בוויכוח ושהוא איננו כולל. הוא כולל הפסקה או הקטנה דרסטית של ההתנחלויות, שמר רבין קורא להם פוליטיות. הוא כולל מסע ומתן מזורס כדי להגיע להסכם אוטונומיה על פי הקווים של הסכם קמפ דיוויד. הוא כולל מאמץ לשיקום היחסים עם ארצות הברית ומאמץ לקבלת הסיוע האמריקאי, כולל הערבויות. מאמץ להגיע לפתיחות חדשה, בעיקר בתחום הכלכלי עם אירופה. חידוש העלייה וקליטת העלייה, בניית המשק, תעסוקה. אתה לא התייחסת, מר צדוק, לשאלתי בעצם. מה הם לקחי העבר, הפעם הקודמת שמפלגת העבודה הורדה מהשלטון? מה הלקחים עכשיו שעולים שוב חזרה לשלטון? אני חושב שמפלגת העבודה את הלקחים האלה למדה בדרך הקשה במשך 15 שנה, ושום דבר מהתופעות אשר בזמנו, ב-77, הביאו למהפך לטובת הליכוד, אינו קיים עוד היום במפלגת העבודה. כלומר, זאת היום מפלגה מלוכדת, זאת היום מפלגה שיש כימיה בינה ובין עדות המזרח, זאת היום מפלגה שיודעת מה זה ממשל תקין, מה זה טוהר מידות, וכל הדברים האלה אשר בהצטברותם הביאו לכישלון של מפלגת העבודה ב-77 אינם קיימים עוד במפלגת העבודה של היום, וצריך להתרכז על התוכנית של העבודה. אני בכוונה ציינתי קודם את סדר היום של מפלגת העבודה, ואני רוצה בעיקר להדגיש נקודה אחת. בקדנציה הבאה הממשלה לא תידרש להחליט בעניין המעמד הסופי של השטחים, היא לא תצטרך להחליט בעניין גבולות, יש לה סדר יום מוגדר, ברור, לתקופה של ארבע שנים, וסדר היום הזה לא רק שהוא סדר יום משותף לכל מפלגת העבודה וגם למרץ, אלא זה סדר יום אשר מפלגות אחרות, בעיקר בתחום הדתי או החרדי, יכולים להצטרף וליצור את הבסיס המשותף. מר צדוק, שאלה אחרונה אולי, יש כמה אופציות למר רבין, הוא אמר שהוא בתוקף יעמוד על כך שהוא זה שינהל את המסע ומתן להרכבת הממשלה. יש לו כמה אופציות, אחת יותר כלפי המרכז וימינה ואחת יותר שמאלה. מה היית מייעץ לו? אני חושב שיש שתי קואליציות. יש קואליציה חוסמת ויש קואליציה מושלת. הקואליציה החוסמת היא קיימת בתוקף התוצאות של הבחירות, כלומר המצב הפרלמנטרי בכנסת הבאה הוא כזה שהליכוד אינו יכול להקים ממשלה. לקואליציה החוסמת שייכים מפלגת העבודה, מרץ והמפלגות הערביות. משקבענו את העובדה של קיום הקואליציה החוסמת, אנחנו עוברים לשאלה השנייה, מה תהיה הקואליציה המושלת, והיא לאו דווקא חופפת את הקואליציה החוסמת. בקואליציה המושלת אני רואה את מפלגת העבודה, את מרץ וחלק
מהמפלגות החרדיות. החרדיות והדתיות, אולי את המבדל גם. אני חושש שהמבדל הרחיק כל כך לכת בהקצנה ימנית, שהוא כבר נמצא היום מימינו של הליכוד, ולא מבחינת מפלגת העבודה. מפלגת העבודה ודאי תהיה מוכנה לעשות קואליציה עם המבדל, אם המבדל יקבל את אותו סדר יום שאני תיארתי אותה. אבל המבדל ימצא קושי רב מבחינתו הוא, מבחינת האופן שהוא הציג את עצמו במערכת הבחירות, להצטרף לממשלה הזאת. אני מקווה שהוא יוכל להתגבר על זה והוא יצטרף. המבדל כבר הוכיח את עצמו בעניינים האלה בעבר, ואני בטוח מר צדוק שגם הפעם אנחנו לא נתאכזב. אני מודה לך מאוד שבאת לאולפנינו. תודה רבה. נראה עכשיו מה שקורה במפלגות הערביות, במגזר הערבי, חרף כישלונו של חבר הכנסת היוצאת מוחמד מיארי, חרף הירידה הצפויה בכוחה של חד"ש, במנדט אחד כנראה, שוררת במגזר הערבי תחושה של שותפות למהפך בשלטון בישראל. משפרעם חזר לאולפן, כתבנו לענייני ערבים, אהוד יערי, בוקר טוב אהוד. בוקר טוב חיים. מה קרה? יש לך עוד כוח. כן. אני חושב שצריך להתרכז בעיקר כרגע ולומר את הדברים הבאים. הנקודה הראשונה, אמרתי אותה בלילה, מעט צופים, צריך לומר אותה מחדש. זו פעם אחרונה שאנחנו ראינו את המפלגות הערביות רצות במפוצל כפי שרצו הפעם. שום פוליטיקאי ערבי, ואני הסתובבתי היום בהרבה כפרים בשטח, לא יעיז יותר לעשות מה שעשה מוחמד מיארי הפעם, לפצל כוחות, ללכת לחוד. בבחירות הבאות, 96 או לפני כן, אנחנו נראה רשימה ערבית מאוחדת, שאילו רצה היום יחד, דראוש ומיארי, גם בלי חד"ש, הייתה מביאה לכנסת 4 מנדטים בשקט גמור. הפרשה הזאת של פיצול כזה של כל ערבי נסתיימה, כדאי לזכור את זה, אם כי זה לא רלוונטי למה שעומד לקרות מחר בבוקר. הנקודה השנייה בעיניי הרבה יותר חשובה. מי שהביא את הניצחון, את ההפרש לגוש השמאל, אלה 90,000 ערבים ואולי יותר, עוד אין לנו את המספרים הסופיים. ואני, בניגוד לסטטיסטיקאים, סופר קולות באלפים ולא באחוזים ובמדגם. 90,000 ערבים שהחליטו להצביע בעד שינוי השלטון במישרין למפלגה של גוש השמאל, מפלגת העבודה בעיקר, אבל גם מרץ, והם שנתנו את הפער הגדול של 4-5 מנדטים. יש עלייה בהצבעה במגזר הערבי למפלגות ציוניות, כולל מאחל, כולל ש"ס, אם אנחנו רוצים להגדיר אותה כמפלגה ציונית, בסדר גודל של 13-14, אולי זה ייגמר בסוף ב-15%. זה איננו דבר של מה בכך. הציבור הערבי אמר משהו הפעם, שאנחנו כדאי לנו להקשיב לו, ואנחנו צריכים להקשיב לו. הוא אמר, אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים להשפיע במישרין, האם תקבלו אותנו? האם תקבלו אותנו? ומה יהיה חלקנו אנחנו במהפך הזה? זה הם אומרים ליצחק רבין בתוך מפלגת העבודה, ואני בהכנעה מודיע שהפעילים הערביים של מפלגת העבודה יאמרו את זה ליצחק רבין. הגעת ל-45-46 בזכותנו. מאין הם מצאו את תעצומות הנפש, או מה קרה בחברה הערבית, מה קרה בעולם הפוליטי הערבי, שהם עשו את הצעד הדי מהפכני הזה? אני חושב שהיו פה שני גורמים מרכזיים. הגורם העיקרי היה תחושה של מפח ברחוב הערבי מהפיצול. ירידה מובנת מאליה של רקח, נוכח מה שקורה בעולם, ברית המועצות, הקומוניזם וכו'. סליחה, אם כי רקח באמצעות מנגנון משומן היטב, הצליחה לבקר את ממדי הירידה, וההופעה שלה בבחירות אתמול, בעיניי, כמי שבא מהצפון ומהמשולש, הייתה מרשימה למדי. כפעילות של מנגנון פוליטי שמגן על עצמו בתנאים של מגננה קשה ביותר. אבל הרחוב הערבי הבין שההצבעה לדראושה ולמיארי היא הליכה על חבל כג'ונגלר, כלוליין בקרקס. בכל אופן מיארי הצליח. לא מיארי, דראושה. דראושה הצליח. כן, אבל הציבור לא היה בטוח בזה מראש. והיות ואנשים רצו להשפיע ורוצים לראות את עצמם, בחלק גדול מהם, כחלק מהחברה הזאת, כחלק מהמערכת הדמוקרטית שפועלת ומשפיעה ומקבלת החלטות, הם בחרו להצביע במישרין, אמת ומרץ, אבל גם עלייה למחל, וגם עלייה לש"ס, וגם עלייה למפלגות הימין האחרות.
אתה הבאת איתך איזה עזרים ויזואליים? אנחנו יכולים לראות את התוצאות כאן בעזרת ה... כן, יש לנו כאן את הגרף של יישוב עירוני מיעוטים, שזה כבר 93% מהקלפיות. זה בעצם המקסימום. זה בעצם המקסימום. אתה רואה פה עלייה של... כן. אתה רואה פה עלייה של המערך, אתה רואה פה עלייה של מרץ, אתה רואה פה עלייה של מחל, אילו היינו עוברים לדף אחר, היינו רואים עליות של המפלגות הקטנות יותר, אתה רואה ירידה של הכוחות הערביים. זאת אומרת, מה שקורה הוא, דראושה ייכנס לכנסת, עם שני מנדטים נאמר, תוך כמעט הכפלה של המספר הקולות, לא אחוזים, מספר הקולות שקיבל בבחירות של 88. ויחד עם זה, בכלול הקולות הערביים, גס נאמר, כ-400,000 בעלי זכות בחירה, כשליש מהם ויותר, בחרו להצביע במישרין למען מפלגות ציוניות. כל מה שאני רוצה לנסות לומר הבוקר הוא שיש פה מסר. יש פה מסר כפול שלהם אומרים, אנחנו מוכנים לשחק את המשחק. זה מתהליך של נורמליזציה? אנחנו, כן, בהחלט. אנחנו מוכנים להצביע למרץ גם כשהמועמד הערבי של מרץ הוא במקום ה-14. אהוד, אתה... אבל מה התמורה? שנייה, אתה הבאת איתך איזשהו טייפ משפרעם שאתה רוצה להראות לנו? כן, אנחנו יכולים לראות, למשל, בנצרת, זה לא משפרם, בנצרת, כשהתברר שלפי המדגם של מינה ויוחנן, שדראושה עובר. שמחה גדולה. מדוע ההתלהבות הזאת? מפני שלא היו בטוחים שהוא עובר. ואני מודיע לך שחצי שעה לפני המדגם, אני הייתי איתו במטה, כשהוא שוחח עם ראש התנועה האסלאמית, שייח עבדאללה נימר דרוויש, ודראושה בעצמו חשב שהוא נופל. אבל יחד עם ההצלחה הזאת והשמחה הזאת התברר שהרבה מאוד בחרו ללכת במישרין ולהטיל את הפתק לקלפי שמשפיעה על השלטון. אהוד יערי, תודה רבה.